קמינר, 54, יום שבת, שעה עכשיו 4:23 לפנות בוקר. קובי חיון, בן 49, נשוי פלוס 3 בנות, גר בצורן, מ-99. אודי ישראלי, מצורן. רועי כנר, תכף בן 46, מקדימה. מה זה אומר? מה זה אומר? אני מצלם אותך עכשיו, אני הולך לראיין אותך. רגע, אני צריך לסדר את הגב. אני רמי. רמי מה? דיגמי. אז עוד פעם, תגיד. יותר נכון, אני... עוד פעם, עם השם משפחה פשוט. אני לא, יש לי עוד שם גם. אני רמי רחמים דיגמי. את הרחמים החזרתי לא מזמן. כן, זה מאפיין אותך רחמים? זה שאיפה היום. אני בני צדוק, גר בניסן מיקרא, מאז ההתגייסות למילואים, לובש מדים, ועושה חיים. אני מרגיש כמו מונית הכסף. זה מונית הכסף. שאל אותי שאלות. קודם תציג את עצמך, שם. קוראים לי אלמוג בר. קוראים לי רועי שפיר, אני גר בצורן, יש לי 4 ילדים, ונכד שנולד לפני שבוע. יורם רובינפלד גר בקדימה כבר 25 שנה. אני דניאלה, בת 21, השתחררתי ממש לפני 5 חודשים. קוראים לי עדי מרקוזה. לא איפרו אותי, לא כלום. רגע, מהפרת תגיע. מעכשיו אני שומר על זכות השתיקה. כן? אתה לא רוצה לדבר? הכל מסווג. למה? למה אסור לדבר? לא, מותר לדבר, אתה יכול לדבר, אני רק מקשיב. טוב, אז שלום, אני איציק גייר, בן 48, תושב צורן, גר ביישוב כ-15 שנה, ואני נמצא בכיתת הכוננות מההתחלה. 7 לאוקטובר, 6:30 בבוקר, אזעקה שמופיעה באפליקציה, מתקשרת לפיקוד העורף ומבינה שאנחנו באירוע אמת. תוך חצי שעה, כל המקלטים בקדימה צורן היו פתוחים. תוך שעה כבר היינו בחמ"ל היישובי, והבנו שאנחנו באירוע חירום. טיפסתי על הקירות בבית וחשבתי מה אני יכול לעשות ואיך אני יכול לעזור ולתרום. ואז באחד הביקורים במעלה שלמה, שם זה הנקודה של האיסוף של העוגות, פגשתי את קרן. אני ואיציק נפגשנו באגודה למען החייל. אני באתי להגיד שלום למתנדבים והוא בא להתנדב. והוא אמר לי שלום, אם צריך עזרה במשהו, אני כאן. וביום הראשון שהוא בא לחמ"ל, אמרתי לו, תקשיב איציק, אני עוד לא יודעת מה תעשה. ותבין, זה בלי אגו, יכול להיות שתיקח את המים מפה לשם ויכול להיות שתנהל משהו, אני לא יודעת. וכשהייתה את האפשרות של להקים כיתת כוננות, הוא פשוט היה הדמות המתאימה. איציק התקשר אליי באיזה יום שלישי, הוא היה וככה לא הבין גם מי נגד מי. הייתי בתוך הרגשה כזה שאני חייב לעשות משהו עם עצמי לאור ככה כל המציאות שלי נכפתה עלינו. בהתחלה זה ממש היה למצוא רגע כמה אנשים שרלוונטיים, שיכולים באמת לעבוד כזה מפות חנית של כיתת הכוננות. הבאתי כמה המלצות לאנשים, גם לאיציק. איציק אסף כמה אנשים עם רקע קרבי. שלום. שלום, שלום. יאללה, להצטרף לסיור של כיתת כוננות. תציגי את עצמך. מה אתה רוצה שאני אציג את עצמי? אתה צוחק עליי כאילו? לא. מה אני אציג את עצמי? מי את? למה נכנסת לי לאוטו? כיתת הכוננות של קדימה צורן הייתה מבצע, תחילת מלחמה, אין יום, אין לילה, אין בוקר, אין צהריים. איציק הביא את הבת שלו, אני הבאתי את הבן שלי, מדברים עם האנשים, קודם כל שואלים מה עשית, איך עשית. קיצור, מתחילים ככה בפינצטה. עשינו רעיונות לסדר גודל של 200-300 איש בערך. בהתחלה בסינון טלפוני ראשוני, לראות מי בכלל רלוונטי. מבין הרלוונטים הבאנו לרעיונות, בדקנו את הכישורים הצבאיים, את הרקע הצבאי, רקע בכוחות הביטחון, קורסי לוט"ר, שב"כ, מוסד, משטרה. ואז יש לנו רשימה, והכל טוב ויפה, ומעבירים לפיקוד העורף, עומדים בכל הכללים. אין קול ואין עונה, כל הארץ היה טירוף. סופו של דבר, אמרתי, אם אני לא אסע לשם פיזית, הסתובבנו שם בתוך הבסיס, מי זו גולדה, מי זו גולדה, מי זו גולדה, הגענו אליה. אמרתי לה, גולדה חמודה, עכשיו אני רוצה כיתת כוננות בקדימה צורן. תראי, לא ככה, לא. אמרת לה, לא, תקשיבי, אני באתי מאוד מרחוק. למחרת הייתה לנו כיתת כוננות. הלכתי לחדר כושר בפרדסיה, אני נוסע לשם, ואני רואה ששם הם נשקים ארוכים. ואני נוסע ישר למועצה, לשאול למה, איך זה יכול להיות שאין אצלנו נשקים ארוכים. איך שאני מגיע לשם,
אני רואה את גייר, דגן ואת כל החבר'ה עומדים, מחייכים, מבסוטים, עם נשקים ארוכים. אמרתי לגייר, איך יכול להיות? אני רוצה גם. שמעתי במקרה שיחות על זה עם כל מיני אנשים שהסתובבתי בשמירות, ואז מישהו אמר כן, שיש כיתת כוננות שפותחים אותה, מחפשים אנשים. שלחתי בקשה, קורות חיים, ואז זימנו אותי לראיון. הגעתי למיונים, אני רואה שם את ברמן יושב, ועידו שם יושב וזה, וגייר עושה לנו hard to get. חבר'ה, אני מצטער, יש לי כמה פה עניינים, אני הולך, אני חוזר, הולך, מכין קפה, חוזר, מכין קפה, לא יודע מה הולך כזה וזה, ואנחנו מחכים. כן, חצי שעה, אחי, חכים. והיום קבע איתנו, כאילו, מה זה? ואז אתה נכנס לרעיון, מניפסט ככה של 5 דקות על מה הולך להיות, איך הולך להיות. ואיזה משימות הוא אמר? אנחנו הולכים לשפר את תחושת הביטחון, לעבוד מהבית, כולם בבית, על מדים. אמרתי שביציאה מהיישוב, תאפשר בזמנים מסוימים. אמרתי לו, אבל רגע, אבל אני צריך לנסוע להורים שלי לפחות פעם בשבועיים. כן, זה אין בעיה, דבר איתי פרטני. אולי 2 משמרות, כן? טוב, אתה אומר סבבה, נשמע מגניב, כאילו, לא זה. האמת, מוריד בפניו את הכובע. בסוף הוא הצליח להרים את האופרציה הזאת, אחי. לגמרי. מפה לשם 4 חודשים אתה בשירות. מה זה בשירות הכי קרבי? אני רוצה להגיד לכם משהו קטן. אני לא יודע מה אתם הספקתם לעשות. אני הגעתי שבוע אחריכם. הרעיון נפתח ככה. נו. אני צריך התחייבות, א', שאתה לא נוטש, וב', שאתה תהיה נוכח ביישוב. היו לי פה כבר עניינים, אנשים שגייסתי עשינו סלקציה ובחרנו את האנשים הכי טובים, הכי רציניים, ואני באמת, באמת, באמת שלם עם כל אחד ואחד מכם. הימים הראשונים, נראה לי, זה היה כיבוי שריפות. עובדי גינון, לכולם נראה פתאום שזה אנשים עם גרזנים. היו מתקשרים למוקד, תבואו מהר, בסוף אתה מסתבר שזה עובד גינון עם הגרפה שמגרף איזה גינה. אתה פתאום מנתח את היישוב שלך, את החנייה לפני הבית ספר, את הכניסה לסופר, אתה מנתח במושגים צבאיים. איפה יש נקודת תורפה, איפה השער פתוח. אני לא יודע, כשהייתי מגיע למילואים למוצבים, אתה מסתכל, אוקיי. כן. מעריך את הסיכונים, פתאום אתה עושה את זה על הבית שלך, זה מטורף. הקב"ט שלנו, עופר פרץ, הבן שלו עומרי נפל בקרב ב-7 באוקטובר, ולמעשה תפקדנו בתקופה הזו בלי קב"ט מועצה, שהוא מאוד מאוד דומיננטי ומאוד מאוד משמעותי. זה גרם לכולנו להיות עוד יותר דרוכים ועוד יותר מהודקים. אנחנו נהיינו משהו באמת גדול ומרשים. יש לנו פה וסטים שהגענו מכמה תורמים. לכל 2 אנשים יש וסט קרמי, שזה הרבה יותר ממה שהיינו לפני כן, ואנחנו מנסים להשיג עוד. אני מסתכל על זה כאילו היום הולך לקרות הגרוע מכל. אנחנו צריכים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים. יש את מטרון. אתם ככיתת כוננות, יש דברים שבסיסיים שחשוב שתדעו. אנחנו רוצים לעשות עליית מדרגה בתרגילים. המטרה היא שכל יום שאנחנו עוברים להגיע לרמה יותר גבוהה ויותר גבוהה. זה כמו איזשהו חלום, הזיה. בגיל 54 לא דמיינתי, במיוחד במסלול החיים שלי, להיות על מדים. 3 הילדים בעצם בצבא, אנחנו משפחה מגויסת. לא מריצים דחקות על אבא? חד משמעית, שכולנו על מדים בבית, אני הבדיחה של המשפחה, במיוחד עם המטאטה. הלילה זה לא לילה, וכשאתה בן ארדקור בעזה ואתה לא שומע ממנו כי הוא באמצע לחימה, על לבוא לעשות משמרת, עשה לי טוב. שלום, הכל בסדר? כן. בבקשה. אתה חי את ההוואי הזה דרך הילדים, 2 בנים ובת, ששלושתם היו במילואים האלה. מבחינתי להיכנס למוד של הצבא, זה היה בסך הכל לקבל את הנשק הארוך, ובאותו רגע זה המשך טבעי של החיים בארץ. כמו שזה תורם אולי לתחושת הביטחון של התושבים פה באזור, זה נפשית, זה ממש תורם גם לנו. שלום, הכל בסדר? הכל טוב? הכל מצוין. בבקשה. מה, יש משהו קרה. תקשיב לרדיו.
מפעיל מונה? כן, בבקשה. תעריף יום, לא לילה. אני שחררו אותי בגיל 34. היום אני בן 49. וואו, הרבה שנים לא עשית מילואים. כן, החלודה הורגת אותי. הרבה WD-40 שמתי שקיבלתי את הצו 8. ססתי את עצמי. האמנת שתעלה שוב על מדים? לא. אבל איך זה נכון? עדיין זה כמו לרכב על אופניים. מה זה? זה כמו הרבה יותר מלרכב על אופניים. יש דברים שלא שוכחים. נוסעים ביערות, באמצע הלילה, מחפשים שבחים. יער, אתה קולט שיש פה יער? יער, כן. זה באסה שמלחמה, אין מכוניות עם מתמזמזים, אתה מבין? יש. יש? אני תפסתי את זה באמצע. למה אתה לא שולח אותי? אני אגיד לך, כל כך היה לי לא נעים ש... מה לא נעים? ביקשת להצטרף? זה מקובל היום. הם לא הקפיאו. יש פה מדורה. רגע. עכשיו אנחנו מתעכבים. יש לנו 4 מגויסים חדשים אל מול 4 כאלה שעזבו אותנו והשתחררו וחזרו לחיים הרגילים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. כן, רועי, איך היה בבית ספר? אז זה היה מדהים. דוד השומר של פעם הציע לי קפה שחור ולהיקטס. צריך לשבת על מתמטיקה עם אור. בואו נראה איך אני מסיים את זה, זה אף פעם לא נגמר טוב. יואו, זה לא נגמר טוב. מתמטיקה וילדים זה כל כך קשה. אי אפשר, אתה גם עושה תורנות מטבח וגם שמירות. זה הקטע המבאס במילואים האלה. זהב אני מקבל פה. או זה או זה, זה הבייסיק של צבא. אתה גם הטבח, גם שוטף הכלים. הכל. ועוד שואלים אותך בירידה במשמרת, איזה כיף שבאת, יש מלא דברים לעשות. כן. למה לקחת משמרת אחר הצהריים? אתה יודע כמה זה קשה? זה המשפט. את זה אל תשדר. שעה כזאת ביום שישי אני יושב על קפה בסטלבט שלי והכי לא ציפיתי בעולם לשבת פה במילואים. הכי כיף שיש האמת. הרי תמיד אתה במילואים, אתה רוצה להיות בבית. נכון. כשאתה בבית, אתה רוצה להיות במילואים. עכשיו אנחנו גם במילואים וגם בבית. חד משמעית, זה לעשות מילואים מהבית. זה התרומה הכי משמעותית שאנחנו יכולים לעשות בגילאים שלנו, בטווחים שלנו. והפער בין להיות קורבן לבין להיות מישהו שהוא אקטיבי הוא אדיר. אתה מראה לילדים שלך מה זה הירתמות למדינה ובאיזה מקום הם גרים ומה אנחנו צריכים לעשות כדי להיות פה, והם שואלים שאלות. ילדים קטנים. כשאני כאילו גדלתי, אני חשבתי שזה ייפטר לאורך השנים, ואת האמת, זה לא הולך להיפטר לאורך השנים, וכנראה שאת המלחמות האלה הם יצטרכו לנהל גם בשנים הקרובות, ולדעתי זה מקום טוב, קצת להנחית להם מודע לגבי איך צריך להיות אזרח פה בישראל. אנשים שלנו מגויסות לא פחות מאיתנו, כשאנחנו יוצאים בבוקר אז הם עובדות עם הילדים ועם הבית ועם ההפעלה ועם העסק, מי שיש לו עסק וכו', וזה הירתמות משפחתית סוג של. הגעתי לכיתת הכוננות, בהתחלה כמתנדב, ובהמשך כלוחם במילואים, כדי לשמור על הבית. איך כולם נבלעים פתאום, נותנים תשובות של נשיא המדינה. תשובות מהונדסות. הרוב מסווג, אז אני לא יכול לשתף. משהו בסיווג חלקי. או, יש לנו קריאה. קריאה איפה מתנדב. שומעים, תמשיכי. יש איזה בעל אישה וילדה קטנה שמסתובבים שם. היא אמרה שכאילו, זה לא שהם עשו משהו, זה לא שהוא היה חמוש. כנראה זה היה נראה לך חריג בנוף. ואיך היא יודעת שהם ערבים? כי היא גזענית, בגלל זה. הם אכלו מלוחיה. מדפוניה. מוקד מסיור. אנחנו סורקים אחרי מה שאמרת לנו בטיילת. לדעתי הגיעו 2 מתנדבים כבר למשמרת. אז אם יש שם רכב, אז אפשר כבר אולי להוציא אותם למשמרת. איך הגעת לכיתת הכוננות? הייתי מג"ד בשריון בתפקיד האחרון. אז חיפשתי דברים כאלה, אבל
הגעתי למקום קרבי נפלא. התגעגעת לצבא. זה גם, זה בטוח. אני עולה על מדים, אני מרגיש סבבה, אני מודה. ושנורר סיגריות מפה, משם. אני לא מעשן. הייתי מגיע למילואים, במשך חודש תעסוקה, מעשן כל יום 20 סיגריות רק כדי מהמתח ולהיות ערני, חוזר הביתה, נגמר. צבא אצלנו הרבה מעבר לצבא, הוא עולם שלם ש... אל תצטט אותי מצידי, כן, אבל אני אגיד את זה. זה שבנות מצטרפות בהמונאים לצבא, סבבה. הייתי מתבאס אם איתי בטנק היו בנות. יש דברים שצריך להשאיר לגברים, אפילו בשביל החברותה, לא בשביל היכולות, אתה יודע. לא, סיפקת כותרת, אני לא צריך יותר מזה, אני אכבד עכשיו. מי שנמצא בכיתת כוננות אלה אנשים מבוגרים, לא צעירים כמוני, בני 20 פלוס, שעברו חיים שלמים, עם שירות צבאי ארוך של כמה שנים, אנשים משכמם ומעלה, ואני שירתתי כלוחמת עוקץ, סבבה, אני עוד צעירה, בת 21. למה שנקשיב לה? היא ילדה, היא בחורה, ואני מרגישה שכל התקופה שלי בכיתת כוננות הוכחתי שזה שאני אישה, זה לא הופך אותי לפחות טובה, או עם פחות ידע, הרגשתי שמקשיבים לי. בסופו של דבר, אם שנייה נשים את הדברים על השולחן, אני הכי טריה. אני השתחררתי שנייה לפני המלחמה, זאת אומרת שאני יודעת לראות הכי טוב בנשק, אני הכי מדויקת, לי כל הזיכרון בראש מכל הבחינות. זה לא כי אני אישה, אז אני פתאום, לא יודעת, לא כמו שאר הלוחמים. אנחנו חזקות, אנחנו בדיוק אותו דבר, אנחנו נלחמות אותו דבר, לפעמים אנחנו גם אפילו יותר טובות. זה שאני אישה, זה לא אומר שאני פחות בכושר, או שיותר קשה לי מבחינה גופנית, ממש ממש לא. זה עניין של אימונים, של התמדה, של מוטיבציה. זה שאני אישה בכוח של גברים, תמיד נתן לי עוד יותר מוטיבציה להוכיח שאני לא פחות טובה, שאני בדיוק ברמה שלהם. היה לך משהו לאכול צהריים? לא, אני מפוצץ, אכלתי היום צהריים, וואו. אכלתי, מלאתי. האמת היא שפה יש את פלאפל עולמי, הוא נותן חינם לחיילים. עצור! פלאפל הכי טוב באזור, פלאפל עולמי. בוא, תספר על הפלאפל, כמה זמן אתה פה? 10 שנים. כמה חיילים בשבוע הבאים? היו באים בזכות 12, 10 ביום. ביום? כן, עכשיו. מחכים להם. מחכים להם. אני מחכה להם וההורים שלהם מחכים. הנשמה צריכה להיות בפיתה, לא? תציג לי משהו קשה שעבר עליך בכיתת הכוננות. משמרת של 2 עד 6 לפנות בוקר, ואתה מת מרעב. הדבר היחיד שיש לאכול ב4 לפנות בוקר זה... את הראש של מי שיושב לידך. או שאריות של פיצה, היה שם פיצה עם פפרון, נקניק, וכל הבשרים שנשארו בדומינוס, והפיצה הייתה קפואה. ואין לך מעלה, אין לך ברירה, אתה חייב לאכול את זה, מישהו צריך לאכול את זה בסוף. אתה התנדבת גם לכיתת הכוננות וגם לאכול את השאריות של היישוב. מישהו צריך לפנות את הגזם. מבחינתנו, מה אוכלים במשמרת? מלאבי קילר בכניסה לצורן. מאחר ואני חדש ביישוב, הייתה לי מטרה אחת במהלך המשמרות. זה לאכול בכמה שיותר מקומות. והשגת את המטרה? רועי? השגתי את המטרה? רועי יודע. אני חושב שאתה מכיר היום יותר מקומות ביישוב ממני. לאכול אתה גר בהם. ביישוב חצי שנה ואני כבר שנים רבות. אם אכלתי היום בפלאפל של הבריכה, אתה כבר יושב בהדסים? אחלה, בסדר גמור. נעצור בצד הזה של הכביש. מחבל אחד נמצא פיגוע בשתי זירות ברעננה, יש עוד 2 ברחנים. אחד והשני כרגע כנראה נמצא בבית לוינשטיין ודרכו מבצעים
הפיגוע, כנראה שהכוח כבר עליו. בכל הידוע לנו כרגע יש הרוגה אחת מבוגרת שנפגעה מהפיגוע דריסה ואחר כך דקר אותה המחבל. ברגע שהבנו שיש לנו מספר אירועים ובמספר זירות והבנו שזה לא משהו נקודתי של פיגוע דקירה ברחוב ספציפי ברעננה, החלטתי להקפיץ את הכיתה כמה שיותר מהר. פרסנו את כל המחסומים. תוך כדי קיבלנו אירוע על שני אנשים, חזות ערבית, חשד לגניבת רכב, בסוף התברר שזה לא היה גניבה, זה היה אירוע תמים. מה שיש פה בקדימה אין בשום מקום אחר. גם מבחינת רמת המקצועיות, גם מבחינת האמצעים. שאפו גדול. אנחנו עושים מאמצים להשאיר את כיתת הכוננות הצבאית. אנחנו רואים את החשיבות בזה שיש אנשים שמגויסים עם מדים לנושא הזה. אנחנו מהרשויות שהרווחנו עוד חודש. אנחנו ננסה להשיג שיהיה תקופה נוספת. במידה ולא, אנחנו ערוכים גם לזה. מתי אמורים לסיים את כיתת הכוננות? 25, לא? אתה מחכה כבר שיגמר או שאתה נהנה מה... אני כבר מיציתי את המשמרות לדעתי. כן. אבל מה שצריך לעשות נעשה. למה אנחנו נחוצים? למה צריך כיתת כוננות ביישוב כמו קדימה צורן? אני רוצה פשן בתשובה הזאת. אני לא יודע, אנחנו נחוצים? אנחנו נחוצים אגב? לא יודע, אני שואל אותך. נחוצים? אנחנו לא נחוצים ניסע הביתה. נחוצים? לא נחוצים. לא, אז אנחנו נחוצים. גם בבית אני לא נחוץ, האמת. דווקא בבית אני נחוץ, אבל... נחוץ, אין לך אף אחד בבית עכשיו. אני יודע שהייתי בא לגוונים להבטח שם את הכניסה ואת היציאה, אז הבנות שלי לא היו מוכנות לצאת החוצה. הם חשבו שהתפקיד הזה הוא מפדח. וואלה. כשאני הייתי מגיע להבטח, הם היו מחכות עד שכל הילדים היו יוצאים. וואו. ורק אז היו יוצאות, אבל מה שכן, כל החברים והחברות שלהם היו באים אליי ומצטלמים איתי. זה מראו שזה לא כל כך נורא, כאילו אבא לא עושה בושות, אבא באמת עושה פה משהו למענם ולמען כולם. וזהו, אחרי זה הם אפילו התגאו. הרבה מהתושבים מסתכלים ואומרים איזה חיילים אמיצים מסתובבים, שומרים עלינו, כי עוד רגע יבואו מחבלים, אבל בסופו של דבר אנחנו מסתובבים פה באוטו ומסתובבים בסבירות גבוהה מאוד, שום דבר לא יקרה. שזה עוד יותר גורם לי להרגיש שאני מתחזה. בוא נדבר על זה. תסמונת המתחזה, כן. למרות שתפסו היום שני שב"חים. יש ויכוחים פוליטיים פה בזמן המשמרות? לא, בקטנה, משתדלים שלא. אני תמיד מרגיש שאני הקיצוני שמאלי, אז כאילו... מה זה אומר? בוא נבדוק כמה אתה שמאלי. הפסקה עכשיו של הלחימה בעזה? בשביל לחלץ את החטופים, ברור שכן. אני רוצה להגיד לך שהיום אני מרגיש שגם אם אתה, הדעה שלך היא רחוקה משלי, ממש בקצה בוא נגיד, אפילו, אז קודם כל אני אוהב אותך, אמיתי, אני אוהב אותך, אני מכבד אותך, בסופו של דבר, זה הדבר המהותי והחשוב שאני חושב שאנחנו הרווחנו במרכאות מהאסון הזה. יש גם בעיה עם המצלמה, שכל פעם שאני מדליק אותה, אנשים פתאום הופכים להיות בן גוריון על הפודיום. הוא נותן לי פה נאומים שאני... אבל אחי, אני אומר לך את האמת, מה? הכל אמת, אבל מי רוצה לשמוע את הדברים האלה? חיים, אתה חושב שזה מעניין אותי? זה לא מעניין? אוקיי. זה לא מעניין אותי. אחי, עזוב. הבנתי אותך, אחי. עזוב, אנחנו עוברים עכשיו משנים פאזה. חיים איפרגן, טייק 2. אז אתה שואל אותי מה יהיה הכי זה? כן. הכי קשה? מה יהיה הכי קשה? שמע, אדרנלין, כל שבוע. ביום חמישי בערב. אתה כוסס ציפורניים, חכה לרגע. אסור שאף אחד יפריע. זה רגע קדוש. זה 2 דקות. איזה 2 דקות? זה 20 שניות. אתה צודק, אתה יודע מה? אני מתקן. 20 שניות הכי גורליות לכל השבוע הקרוב שלך. יש עוד 2 דקות לפתוח את השיבוץ האחרון לשבוע הבא. לחץ והיסטריה של כולם. הנה הטבלה. פותח את זה ומשחרר לכולם את הנעילה. למה יש נעילה? כי חייבים כולם להיכנס בו זמנית ולהירשם כדי שזה יהיה פייר. רשימה נפתחת עכשיו. בום! אתה רואה את הקובץ מתמלא בשניות, ומרוב שזה קורה כל כך מהר, אנשים גם דורסים לפעמים אחד את השני. התחלתי לבנות טבלאות צד שעושות סיכום של השעות הקשות של הלילה,
שנראה בדיוק מי עושה מה. שעות האי-כוננות. מה זה אי-כוננות? זה שאנשים לא נמצאים ביישוב. היה הגבלות של הדבר הזה. ואנשים גם פה כל הזמן היו החלפות. כן אפשר, אי אפשר וכולי. בתקופה הזאת בסוף אתה צריך לדעת לעבוד עם כולם, ולנשום עמוק, ולראות איך אתה מטפל בכל מיני מקרים ותגובות. למשל היום, גם אני מסתכל ככה יום שבת, מי יש לו 0 משמרות בין 2 ל-6, 0 משמרות מ-10 עד 2, מי האנשים האלה? ברגע שאני רואה שזה מתחיל להיות לנו חורים, אני שם את החורים בצהוב כדי שזה יבלוט לכולם בעין, ואז אני מתחיל לפנות לאנשים בפרטי. תקשיב, תשמע, פה לא נתת ככה, פה לא נתת ככה, אתה יכול לתת ככה. היה פה הרבה עבודה בפרטי כדי להוציא את האנשים יפה ולהוציא אותם מרשימות הבושה ולרשימות התהילה. אז אתה לתומך ממלא את המשמרות, עד שהצלחת בככה, גם דרסו אותך פעם, פעמיים, אתה מבליג, אתה עובר הלאה. מה זה אומר דרסו אותך? נגיד, היית עם 6 משמרות, או עם 5 משמרות, לא משנה, ופתאום אתה נותרת עם 3 משמרות. ואז אחרי שדרסו אותך גם, יש טענות עליך. איך אתה בלי לילה? איך אתה בלי בוקר? למה אתה בלי ההוא? איפה זה? למה מוישה עם כפוליו? שמע, אנחנו נתגעגע לרגעים האלה נראה לי, ברמן. רואי, הנה אנחנו עלינו על סטארט-אפ, שאנחנו עדיין לא יודעים אם הוא הצלחה או כישלון. עכשיו אנחנו בעצם במשמרת כפולה. נכון. ככה רואי נראה אחרי 7 שעות משמרת. רואי, איך אתה מרגיש? תבדוק דופק. מדהים. בוא נראה. פנתר. יאללה, ממשיכים לשלישית. אנחנו נמשיך וניסוי בבני אדם. שאתה מטפל, כן. אני מניח שסיור זה הזדמנות טובה לטפל באנשים שיושבים לצדך. או שהם מטפלים בי. טיפול מבחינתי זה אתה מטפל בעצמך, קודם כל. ותוך כדי אתה גם עוזר למטופל שלך למצוא את הכוחות האלה בתוכו. אני לא הכרתי אותך, זו פעם ראשונה שאנחנו עושים סיור ביחד. כן. ואתה נכנס עם מישהו שאתה לא מכיר ל4 שעות. דווקא המתח הזה של החוסר היכרות, כל אחד שאני נכנס איתו לאוטו, זה שיחות נפש, כאילו, פותחים הכל פתוח, הכל... אז מה יש לך? מה אתה מוצא? מה זה? הנה, ספרון תודעה זוגית. הספרון הזה הוא תוצאה של הרבה כאב שהיה לי בלראות הרבה מאוד זוגות בבעיות, זוגות שנפרדים. ומה אשתך אומרת? שאני בן זוג חרא, מה? לא, סתם. היא בעד. אם אני אשאל אותה, היא תגיד שאתה מיישם את זה? אני מניח שכן באופן חלקי, כמו שאמרתי, אני בדרך. אני סיימתי משמרת לא מזמן פה. אני אשכרה בשעה 2 בלילה, סיום משמרת, מוצא את עצמי מחובק עם הבן זוג לסיור. זה היו 4 שעות כל פעם מדהימות. שי, אתם זוכרים? קידם מחירה של אביזרי מין, לחזק את הזוגיות של כל אחד מאיתנו בבית. הוא היה לו בטח חששות שאנחנו בורחים כמו פעם למילואים כדי לברוח מהאישה. אז יכול להיות שזה מה היה הטריגר לחיבוק. שומעים? הנה, אתה עכשיו באירוע. יש תושבת שרשמה לי בוואטסאפ, תגיעו דחוף, שאלתי אותה מה יש שם, אבל היא לא ענתה לי, אז לא יודעת, לשיפורכם אם בא לכם לעבור שם. תבקש מספר טלפון. קיבלנו, בדרך אליה. הלו? מיכל? תודה. מדברים מהכיתת כוננות, את צריכה משהו? לא, רגע, אוי. סליחה, לא, זה בטעות, זה הודעה ישנה. הודעה ישנה? אוקיי, אז את לא... כן, זה הודעה. אז את לא צריכה אותנו? לא, סליחה, אני... אולי בכל זאת משהו? לא. כלום? אנחנו בחוץ, מיכל, אנחנו בחוץ, הקפיצו אותנו. לא, זו הודעה ישנה ששמתי על סטנד ביי. לא, כי פשוט אני עם הילדים לבד, בעלי לא נמצא, ואני שמה את ההודעה הזאת.
בטעות שלחתי אותה. את משאירה את הטקסט כאילו למקרה הצורך, את רק עושה סנד? איזה פדיחות. איזה גאונה. טוב, הזמנו משטרה כבר, אנחנו כולנו פה אצלך בחוץ. אבל אם זה קורה שוב לגמרי. כי זה אמיתי. כל הכוחות שהקפצת, תעשו את זה בכיף. אם נוחת לך מסוק בחצר, תגידי לו גם שלא צריך. קפה ועוגה או משהו, תגידו לי. תודה רבה רבה לך. אנחנו כוח מילואים צבאי, ללא סמכויות שיטור, ללא סמכויות של עיכוב, ללא סמכויות של מעצר. מהם האירועים שאנחנו אמורים לטפל בהם? האם עכשיו סכסוך שכנים זה מענייננו? האם עכשיו אלימות ביישוב של בני נוער אנחנו אמורים לטפל בזה? גם לא. הנחת העבודה היא שאנחנו לא יכולים למנוע כל גניבה או כל פיגוע או כל אירוע. אבל כן אנחנו יכולים להיות כמה שיותר נוכחים ובולטים כדי לייצר גם תחושה של ביטחון וגם תחושה של הרתעה. מאיפה אתה? אפריקה, מלאב. אפריקה? אלוהים, תהיה. קולקרם. קולקרם? איך נבדוק את הבס? בסדר. יש אחד משוגע, כולם משוגעים. ביי. תראו מה לך, תביאו פה שבח, מה? יודע מה נס? נס. שאף אחד עוד לא דפק את הרכב. לא מלמעלה לפחות. מלמטה, אני חושב שהרכב בשום נקודה לא נראה כמו שהוא יצא מהמפעל. שעה 5:30 בבוקר. לפתע קפצה לנו הודעה, low pressure. תעמיס לאוטו? התחילה הייתי מבוגרת, באיזה סיום. אני מת על הגילאים של 80 פלוס. בסוף החודש כולנו משתחררים. אני בטוח שאנחנו נשמור על קשר. וזהו, נצטרך לחזור חזרה לעבודה הרגילה של האנשים הרגילים. אנשים יצטרכו תקופת גמילה, תקופת התאוששות, ייקחו במקום זה אדולן או תחליף קפה. טיול אחרי צבא לא קרה כי התחילה מלחמה. אז אני אטייל, ואחרי שאני אחזור אני בעזרת השם רוצה להתחיל ללמוד משפטים. אהלן, הכל טוב. נקווה שלא יצטרכו אותנו אף פעם, ושבאמת לא יהיה פה איזה אירוע אמיתי, אבל אם יצטרכו אנחנו כאן ואנחנו מוכנים, ואני לא מציע להם לבדוק אותנו. כן, כל דבר מגיע לקיצו. גם דברים טובים נגמרים. צריך לחזור לשגרה. למצוא עיסוקים חדשים, מעניינים, מרעננים. ואם חס וחלילה תיפתח עלינו רעה מצפון או מדרום או ממזרח או מכל כיוון שלא יבוא, אנחנו פה מוכנים ודרוכים לכל מצב, לכל תרחיש ולכל איום. אנחנו נשמור פה על המשפחות שלנו, נשמור על היישוב שלנו, נשמור על השכנים שלנו, נשמור על עצמנו. פרפקט. אבל איפך מסתברא, מה המשמרת הכי גרועה שהייתה לך? עם יורם. שלום, מקדונלדס? מה בא לך? אני אקח מק פורק. פעמיים מק פורק בבקשה. למה אתה מצלם? לא מכירים את המורג של גייר. אכלנו 8, אחרי זה עלינו ל-12. הנה, אתה זוכר, אתה רואה. אני חושב שלא יתנו לנו להשתחרר. רגע, אבל לא שאלת אותי עוד שאלה. זהו, נגמר.